אמרנו להם, כבר לפני חצי שנה, כשעשרות צעירים רצו משולבים ברחובות מרכז העיר וצעקו מוות לערבים, אמרנו להם שזה ייגמר רע. כבר לפני חצי שנה אמרנו לראש העיר, מר ניר ברקת, שכשדוכן שמפיץ חומרי הסתה מבית מדרשם של כהניסטים מחברון מוצב במרכז העיר באין מפריע, המסר עובר. תמשיכו. כבר חצי שנה שאנחנו לא מפסיקים להגיד למשטרה, האלימות שלהם היא מסוכנת ומאורגנת, וכשלא מתייחסים אליה ברצינות, היא מקבלת כוח. אמרנו לממשלה שההסתה הגזענית שיוצאת מפיהם תהדהד ותגיע לרחובות. אבל הם שתקו והתעלמו. האלימות והגזענות מקבלות את כוחן מהשתיקה וההתעלמות שלהם. שלא נטעה, כשהם נחושים בדעתם למנוע משהו, הם יודעים איך לעשות את זה. וכשלא מפריע להם, הם שותקים. במקרה הזה, השתיקה שלהם משולה להסכמה. להבה ומסיתיה לא אוהבים את כל מי שהוא לא הם. ואנחנו, גברים, נשים, יהודים וערבים, פלסטיניות וישראליות, צעירות ומבוגרות, אנחנו הריבוי המבורך. ובעצם התכנסותנו כאן אנחנו עושים. הקו האמיתי הוא לא בין יהודים וערבים. הקו הוא בין המחרחרים מלחמה ושנאה לבין מי שמקיימים חיים ביחד, שרוצים לחיות בעיר משותפת. אנחנו תושבי ירושלים מבטיחים, ירושלים לא תשתוק לגזענות. להמשיך לשתוק. אנחנו דורשים מהם אכיפה, פעילות חינוכית, אמירות ברורות, דורשים מהם למלא את האחריות כדי שיהיה כאן מרחב סובלני ומשותף. מרחב סובלני ומשותף ליהודים וערבים, ישראליות ופלסטיניות, צעירות ומבוגרות, נשים וגברים.